אלה טובות, אלה. חללו בסית השופר, חללו במרג התחילות, חללו בסוף ומחול, חללו במין אלוגם, חללו בצוף אלי שמבה, חללו בצוף אלי שמועה, כל הנשמה תהלגו, חללו. כל הנשמה תהלגו, חללו. כל הנשמה תהלגו, חללו. כל הנשמה תהלגו, חללו. Let's go.
תוך כאן עם זוג אני
Thank you.
בגילת ספר התורה, מכובד, יליד יקר של הישיבה, נוחי אנקלר, בבקשה. ראשון יעלה בכבוד הגאון הצדיק נצר של קדושים האדמו"ר רבי חיים פינטו שליט"א אמר הגאון השם עמכם, ברכו את אדוני המבורך, ברוך אדוני המבורך לעולם ועד, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שברך בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו, ברוך אתה אדוני, נותן התורה. יהיו איש איש רמתם, איש ראש לבית אבותיו. אמת תורתנו הקדושה ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת ותורת אמת, וחיי העולם נתן בתוכנו, ברוך אתה אדוני. שני יעמוד בכבוד רבי יעקב זיסל אלשטיין מהידידים הקרובים ביותר לישיבה, בבקשה. ברכו את אדוני מבורך, ברוך אדוני מבורך לעולם ועד, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו, ברוך אתה אדוני ואלה שמותם אשר יעמדו איתכם לרובן בעיצורים של יהוא לשמעון שלומיאל בן צבי שדן ליהודה נחשון בן עמינדב ליששכר
נתנאל בן צוהר לזבולון, אלה בן חלון, לבני יוסף, לאפרים, לישמע בן עמיון, למנשה גם ירם ורצור לבנימין, אביגן בן גדעוני, גם אחי עזר בן עמישגי, לאשר, פגיאל בן אוחמן, לגעל, אליאסף בן גאויאל, לנפתלי, אחי רבני, בני, אלה קראו העדה, נשיאים עתות אבותם ראשי אלפי ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נתן בתוכנו ברוך אתה אדוני נותן התורה שלישי יעלה אדוננו מורנו ורבנו קדוש ישראל רבנו יאשיהו בן תושיטה ציווה אדוני את משה ויפקדם במדבר סיני. בן תורתנו קדושה ברוך אתה אדוני. אשר נתנה תורתו תורת אמת וחיי עולם נתן בתוכנו ברוך אתה אדוני. ברוך אתה אדוני. יורנו דרך העולם הגומר חייבים תורות שגמלה מכל טוב. בכבוד רבי עמי. אנחנו נמצאים כאן במעמד מרומם, במעמד מיוחד, שבו באים כל אלפי חסידים לשמוח בשמחת מורנו ורבינו שליטה, שמחת בר המצווה לבן רבי יואל שליטה, לסבא הצדיק רבי חיים שליטה, ולכל המשפחה המרוממת. ידוע שבשמחות באים האבות הקדושים משתי השושנות. גם אנחנו מבקשים מהקהל כמה דקות של שקט. בהוראת מורנו, כל מי שנמצא כאן, בבקשה לרדת למטה,
אחרי שנשמע את דיברות הקודש של רבינו שליטה, הקהל יוכל לעבור. בבקשה. בבקשה, כל הציבור שנמצא כאן שירד למטה. אנחנו חוזרים למעמד המיוחד שבו שתי השושלות הקדושות של צדיקי משפחת פינקו וצדיקי משפחת אבוחצירא, שנטו כאן בעיר הזאת את היסודות לכל ממלכת התורה והחסד של שוב הישראל בראשותו של רבינו שליטה. יש לנו את הזכות לשמוע את מסע הקודש של רבינו שליטה, אבל לא לפני שיהיה כאן שקט בקהל וכל הציבור שעומד כאן בשולחן. בבקשה, כל הציבור שעומד כאן ירד למטה. אנחנו נבקש מהקהל הקדוש לכבד את המעמד המרומם ולשמור על שקט מופתי. אנחנו מבקשים, מי שלא יכול לכבד, שיצא בבקשה החוצה לרחבה. ברשות כל הקהל הקדוש, ברשות מורי דרגי, עטרת ראשי, מורשי שיחיה, אחי ברעי, אחי היקר, אהוב עליי אהבה מרובה ביותר, ובשלומו, הראש הישיבה, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם, תלו ברכה, להצלחה ושמחה, כל האנשים האהובים והחביבים, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לכולנו ברכה וסייעתא דשמיא גדולה, הצלחה לכל אחד וכל אשר יפנה, ישכיל ויצליח. כל האנשים שנמצאים פה היום, כולם אהובים, כולם חביבים, כולם יקרים לנו מאוד. המיוחד שבליבנו, רבי אדוארדו אפשטיין, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לו הצלחה וברכה, שמחה וסייעתא דשמיא גדולה. זה יום מיוחד מאוד בעידנו, יום שיש בו הרבה כוח והרבה מיוחדות, יום שיש בו הרבה דברים גדולים ביותר. זה זמן שאנחנו מכניסים את הבן שלנו, בן שנולד לנו אחרי כמעט 10 שנים של יסורים, של תפילות, של תחנונים, של בקשות מהקדוש ברוך הוא. אנחנו חושבים, אין אדם אחד שנמצא פה בקהל שחלק מהישיבה שנים שלו בכה דמעות של להיפקד בבנים. זה לא רק זמן של הנחת תפילין של בן, של אבא, של משפחה, אלא זה הנחת תפילין של בן שנולד אחרי הרבה תפילות, אחרי הרבה תחנונים, אחרי הרבה בחיות שהקדוש ברוך הוא זיכה אותנו. אז היום הזה זה לא רק הנחת תפילין רגילה, אלא זה הנחת תפילין לבן שהוא חלק מכל הקהל הקדוש שבדמעות ותפילות נולד לעולם הזה. ברוך השם, השם זיכה אותנו שהבן תלמיד חכם גדול. אנחנו שומעים מאנשים בישיבה בניו יורק איך כל יום ב5 בבוקר בבית מדרש יושב ולומד עד שעה 12 בלילה. מראש השנה עד היום למדו יותר מ500 דפי גמרא, עילוי גדול, כל כולו קודש, כל כולו עבודת השם, בן שנולד מתפילת הרבים, בן שנולד מצער של הרבים. בוודאי שהאבות הקדושים בשמיים שמחים שמחה גדולה, ודאי שהאבות בשמיים יש להם נחת גדול היום במקום הזה, ברובה מדרת מלך, בשמחה הגדולה שיש לנו. אולי ננסה להגיד כמה דברים. מסופר על איזה אדם, תלמיד של איזה רב גדול, שהתלמיד בא לרב ואמר לו, רבי בבקשה, יש לי בקשה לבקש ממך. אמר לו הרבי, מה הבקשה שאתה רוצה? אמר התלמיד לרב,
בבקשה, אני רוצה שהרב ייתן לי סגולה או תפילה, איך אני יכול להיות ירא שמיים. אמר הרב לתלמיד שלו, לתת לך סגולה לראות ירא שמיים, אני לא יכול לתת לך סגולה כזו. זו סגולה שאין לי לתת לך אותה, אבל יש לי סגולה אחרת לתת לך. שאל אותו התלמיד, רבי, איזה סגולה כן יש לך לתת לי? אמר לו הרבי, יש לי סגולה לתת לך להיות אוהב ישראל. שאל התלמיד את הרבי, אז רבי, מה יצא לי מזה אם אני אהיה אוהב ישראל? אני רוצה להיות ירא שמיים. אמר לו הרבי, תדע שלהגיע להיות ירא שמיים אי אפשר עד שנהיים אוהב ישראל. אחרי שנהיים אוהב ישראל, נהיים אוהבי השם. ואחרי שנהיים אוהבי השם, נהיים ירא שמיים. זה מדרגות שעולים אותן. קודם זה להיות אוהב ישראל, אחר כך זה עולים להיות אוהב השם, ואחרי כן עולים להיות ירא השם. כל אדם צריך לדעת יסוד גדול, שדבר ראשון בכל דבר בחיים זה להיות אוהב ישראל. כמה שאדם הוא יותר אוהב ישראל, ככה הוא נהיה יותר אוהב השם. וכמה שאדם נהיה אוהב השם, בא לו אחרי כן המעלה של ירא השם. וזה המעלה הגבוהה והמעלה הגדולה ביותר. אנחנו נמצאים בערב מתן תורה, ערב חג השבועות, זה הזמן המיוחד שמקבלים על עצמנו את התורה הקדושה. שנה שעברה עלה בדעתנו דבר שיש בו מוסר גדול וחיזוק גדול. התורה הקדושה מספרת לנו על דוד המלך. דוד המלך קודש קודשים, דוד המלך, דוד מלך ישראל חי וקיים, המעלה הגדולה, דוד המלך, המלך הגדול של עם ישראל. דוד בא לקדוש ברוך הוא ואמר לו, ריבונו של עולם, תגיד לי מתי יום מותי, תגיד לי מתי יום המוות שלי. אמר הקדוש ברוך הוא לדוד, זה גזרה שלא מגלים לאף אחד מתי יום המוות שלו, לא אומרים לאף אחד מתי הוא ימות. הקדוש ברוך הוא לא מגלה לאף אחד את יום מותו. אמר דוד המלך לקדוש ברוך הוא, בבקשה ריבונו של עולם, אל תגיד לי תאריך מתי אני אמות, רק תגיד לי יום, איזה יום אני אמות, ראשון, שני, שלישי, תיתן לי את היום שביום הזה אני אמות. אמר הקדוש ברוך הוא לדוד המלך, אתה תמות ביום השבת, יום שבת תמות מן העולם. מעשה דוד המלך, כל שבת הוא לא היה עושה כלום, הוא היה יושב כל היום ולומד תורה, מתחיל ללמוד תורה בכניסת שבת, עד יציאת שבת היה לומד תורה. וכך דוד המלך עשה במשך שנים, היה לומד תורה כל השבת. מדוע היה לומד תורה כל השבת? משום שהתורה הקדושה אומרת לנו, מי שלומד תורה, מלאך המוות לא יכול לקחת את נשמתו. לכן דוד המלך כל היום היה לומד תורה, ולא היה זז מללמוד תורה, היה יושב ומתמיד בתורה הקדושה. כך עבר שבוע, חודש, שנה, שנתיים, ודוד כל מוצאי שבת, רואה שעבר השבת, עושה סעודה גדולה, מלווה מלכה, ניצלתי עוד שבת, אני חי עוד שבוע, יש לי עוד שבוע לחיות. הגמרא מספרת בחג שבועות, דוד המלך ישב ולמד תורה, באמצע שהוא לומד תורה, בא השטן מלאך המוות ורצה לקחת את נשמתו, הגיע יום מותו. השטן מנסה להגיע לדוד, הוא נמנע, חסום, דוד לומד תורה, אי אפשר להפריע לו. השטן שוב מנסה לחדור, להיכנס, לקחת את נשמתו של דוד, שוב אי אפשר, דוד לומד תורה, אי אפשר להפריע לו. נסע השטן, יצא לגינה של הבית של דוד של הארמון, השמיע שם רעשים, הוזיז עצים. דוד המלך שמע רעש משונה בגינה, עצר את הלימוד, ירד למטה לראות מה הרעש המשונה, מלאך המוות ראה שדוד הפסיק ללמוד, ירד לגינה, בא לדוד המלך ולקח את נשמתו. וכך נפטר דוד המלך בשבת, בחג שבועות. הגמרא אומרת, שלמה המלך נהיה מלך, אבל זה שבת, ודוד מוטל על הרצפה, זרוק ברצפה. ידוע שבשבת אסור לטלטל, אסור להוציא דבר מרשות לרשות בשבת. ואפילו אדם שמת, אסור לטלטל אותו. ואפילו דוד המלך שמת והיה זרוק על הרצפה, אסור לטלטל את דוד המלך. לא ידע שלמה המלך מה לעשות. שלח שלמה המלך לחכמים, לסנהדרין, ואמר להם, סנהדרין, אבא שלי דוד מת,
הכלבים של בית אבא רעבים, יש כלבים רעבים שמסתובבים מסביב לגופה שלו ויכולים לאכול מבשרו של דוד מלך ישראל. מה אני אעשה? אמרו חכמים לשלמה המלך, תשים על אבא שלך כיכר לחם או תינוק ותרימו אותו כמו שאתם צריכים להרים את הכיכר לחם או את התינוק, ואז יהיה מותר להכניס אותו מרשות לרשות וזה לא יהיה טלטול. כך הגמרא מספרת. יש לנו על הגמרא הזו קושיות חזקות ביותר. קושיה ראשונה, דוד יושב ולומד תורה, מי לנו גדול מדוד המלך? אז הוא עצר רגע אחד מלמוד תורה, אבל הוא היה עוד בתוך האווירה של לימוד תורה, הוא היה עוד בתוך הרוח של לימוד תורה, הוא היה בתוך הרוח של הקדושה של לימוד תורה. אז מלאך המוות בשביל רגע אחד שהוא עצר מלמוד תורה לוקח את נשמתו? הרי הוא שמע יש רעש משונה, אולי קרה איזה אסון בחוץ שהוא צריך לעזור למישהו. מה זה שרגע אחד הפסיק ללמוד תורה ועל הרגע הזה לוקחים את נשמתו של דוד? שאלה ראשונה. שאלה שנייה צריך לשאול, למה חכמים אמרו כיכר לחם או תינוק תשימו על דוד? למה לא משהו אחר? למה לא פרי? למה לא דבר אחר? למה כיכר לחם ולמה תינוק תשימו על הגוף של דוד וכך תכניסו אותו? אלא אולי חשבנו לפרש ולומר יסוד גדול. צריך לדעת יסוד גדול, שמתי שאדם לומד תורה הוא צריך להיות בדבקות כל כך חזקה בקדוש ברוך הוא עד שהוא לא מרגיש כלום, הוא מרגיש רק את התורה הקדושה. כמו שהגמרא מספרת על אחד האמוראים שקראו לו רבה, שהוא היה יושב ולומד תורה והיה שם את היד שלו על המכנסיים והיה משפשף את היד במכנסיים, ומרוב שהוא היה שקוע בתורה הוא לא שם לב שכל היד שלו נחתכה וירד לו דם, והוא היה לומד ולא מרגיש שכל היד שלו מלאה בדם. זה לימוד תורה. לימוד תורה זה אדם שלומד ולא מרגיש כלום מה שקורה סביבו. כך הגמרא אומרת, החש בראשו יעסוק בתורה. מה פירוש החש בראשו? מי שכואב לו הראש הוא צריך ללמוד תורה בכזאת עמקות ובכזאת דבקות שלא ירגיש שכואב לו הראש. כי הלימוד תורה, מתי שאדם לומד הוא צריך להיות דבוק בתורה עד שלא מרגיש כלום. מהי הטענה על דוד המלך? דוד המלך, אתה דוד הגדול הקדוש הנורא, מי כמוך דוד המלך? אתה צריך ללמוד תורה בצורה כזו שגם רעש בחוץ לא תשמע, ובגלל ששמעת את הרעש בחוץ התורה שלך פגומה. יש פה יסוד גדול. אדם צריך להיות שלם, החלטי, חזק בדרך שלו, בלימוד שלו, באמונה שלו, במעשים שלו, ברמות כאלה שאף רעש לא יכול להזיק לו. אף זמזום, אף רעש, אף דבר בעולם לא יכול להזיק לו, לא להפריע לו. דוד המלך נלקחו חייו כי משהו הפריע לו בריכוס שלו במה שהוא עושה. וזה יסוד גדול. בן אדם שהדעת שלו מפוזרת בהרבה דברים, הוא לא יכול להגיע להרבה דברים בחיים. אדם צריך להיות ממוקד בחיים שלו. אני לומד תורה, אז אני לומד תורה בכל כוחי, כלום לא מפריע לי. אני מקדש שם שמיים, אז אני מקדש שם שמיים בכל כוחי, כלום לא מפריע לי, כלום לא מזיק לי. אף רעש, אף זמזום, אף הפרעה, כלום לא מפריע לי. ובגלל שדוד כך לא היה הריכוז שלו, נטבע דוד המלך ונלקחה נשמתו, כי הוא לא היה מרוכז בכזאת צורה. אדם צריך ללמוד מזה יסוד גדול, להיות החלטי, מרוכז, איתן, דבוק במה שהוא עושה בכל כוחו, ולא להחליף את דעתו ימין או שמאל. מי שמחליף את דעתו ימין או שמאל מאבד את כל חייו. הוא יכול לחיות חיים עוד יום ועוד יום, כל יום גורר יום, אבל להגיע לדברים בחיים אי אפשר, רק מתי שאדם דבוק במטרה בכל כוחו. אחרי כן מה אומרים חכמים לשלמה המלך? אם אתה רוצה שאבא שלך להכניס אותו מבחוץ לבפנים, כי יש כלבים נופחים, מה זה כלבים נופחים? חז"ל אומרים, לשון הרע זה כלבים, מי שמדבר לשון הרע זה כלב נובח. חכמים אמרו לשלמה, אומר לחכמים, הכלבים נופחים, מהפירוש הכלבים נופחים? אנשים מדברים לשון הרע על אבא שלי שנפטר, דוד המלך. אומר חכמים לשלמה, לא תפחד מזה, תשים על אבא שלך כיכר לחם או תינוק.
מה זה כיכר לחם או תינור? יש שתי דרכים להעלות את האדם, את נשמתו, יש שתי דרכים לגדל את הנשמה של האדם. אחד, על ידי לחם. מה זה לחם? צדקה. תיתן צדקה. דבר שני, תינוק. מה זה תינוק? תינוקות של בית רבן שלומדים תורה ומעלים את הנפש של האדם מדרגה לדרגה, זה המעלה הגדולה ביותר. לכן בערב שבועות, בזמן של מתן תורה, בזמן שוודאי הסבות הקדושים שלנו מרבי יאשיהו פינטו, רבי יעקב אבו חצירה, ודאי שנמצאים הרוח שלהם פה והם שמחים שמחה גדולה ביותר, שמחה גדולה ביותר בשמחה של הנים שלהם, שמחה גדולה ביותר. בכל אופן, אנחנו המשפחה שלנו, האבא היקר שהוא קודש קודשים, האימא רבי שלמה שהוא קודש קודשים, רבי מנחם, רבי משה מאיר, הרבנית האישה שלנו שתחיה, עברנו 4.5 שנים לא קלים, באף מובן, באף קנה מידה של אף בן אנוש, לא קלים. אבל האמונה והדבקות והקדוש ברוך הוא היא אמונה ודבקות חזקה כל כך, והאמונה בדרך היא אמונה חזקה כל כך, והאמונה שהקדוש ברוך הוא מנסה אותנו ניסיון של אהבה. למה? אם אדם רוצה לדעת אם זה ניסיון של אהבה או ניסיון של עונש, הוא יסתכל בדבר אחד. אם יש ביטול תורה, זה ניסיון של עונש. אם יש קרבה לשם, זה ניסיון של אהבה. לא היינו קרובים להקדוש ברוך הוא בקרבה שאנחנו קרובים עכשיו, לא אנחנו, לא אבי שיחיה אלוהימי, לא רבי שלמה הצדיק, לא כל המשפחה כמו הזמן הזה. קרבה חזקה ביותר להקדוש ברוך הוא שאין כדוגמתך, שאין כדוגמתה. זה מראה שזה ניסיון של אהבה. זה מראה שזה ניסיון של אהבה, שאת אשר יאהב השם יוכיח מי שהקדוש ברוך הוא אוהב, הקדוש ברוך הוא מוכיח אותו, כי זה הוכחה של אהבה. ומה זה כל הדבר הזה? ידוע שהקדוש ברוך הוא באחד הזמנים הגדולים של אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא מתי שעושה ברית עם אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא עומד ואומר לאברהם אבינו שיהיה אברהם והקדוש ברוך הוא ברית, יהיו אחד, עם ישראל יהיה קרוב להקדוש ברוך הוא, שבועות, נדרים, הבטחות, ברית בין הבתרים, בין הקדוש ברוך הוא לבין אברהם אבינו. בסוף הברית בין אברהם לבין הקדוש ברוך הוא, אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועינו ועבדום אותם 400 שנה וכו' וכו'. אברהם אבינו לא מבקש מאלוקים, הקדוש ברוך הוא אולי לא, תרחם על עם ישראל, תושיע את עם ישראל, שלא ילכו לגלות 400 שנה. למה? הקדוש ברוך הוא היה צריך, אברהם היה צריך לבקש מאלוקים, אלוקים לא צריך את הגלות, נוותר על הגלות. למה הגלות הזו? אלא התשובה היא כך, מתי שבונים דבר קדוש, חייב לעבור ניסיונות גדולים. מתי שבונים דבר גדול, חייב לעבור ניסיונות. בלי ניסיונות, אי אפשר לבנות דבר גדול. הילד קטן שגודל, הוא עובר תקופות שהוא חולה, עובר תקופות שהוא לא מרגיש טוב, כך הילד הולך וגודל. מתי שקהילה קדושה גודלת, היא חייבת לעבור משברים וחייבת לעבור ניסיונות. שוב, הישראל היום זה הקהילה הגדולה ביותר בעולם כולו. אין קהילה בגודל של שוב הישראל בכל העולם. זה עשרות אלפי משפחות במנהטן, בברוקלין, בקווינס, במיאמי, בוונטורה, בסאוטביץ', בלוס אנג'לס, בפראג, באשדוד, באשקלון, קריית מלאכי, בתי מדרש שיש בהם תורה, קדושה, מצוות, מעשים טובים, חסד, חסד שאין באף מקום בעולם. מאות אברכים, אולי 1,000 אברכים בכל העולם שלומדים בשוב הישראל. בית תמחוי 400 מנות כל יום של אוכל. אלמנות 180 אלמנות כל חודש מקבלות את הפרנסה שלהם. בחגים חסד שאין כדוגמתו, מצוות, מעשים טובים, חסדים, דברים שלא קיימים בעולם. השטן בכל דרך מנסה לפגוע בדבר קדוש כזה, בכל דרך, אם זה בבריאות, אם זה בכל דרך, אבל כל דרך, כאשר יענו אותם, כן יפרוץ צריכן ירבה. כל דרך הקדוש ברוך הוא נותן כוח להתמודד בכל דבר ולחזק כל דבר בכל דרך אפשרית.
יש בלבנו שמחה גדולה בכולם. אנחנו מתפללים לאבות הקדושים, בזכות רבי חיים פינטו ובזכות רבי יעקב אבוחצירא. קדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לכל הקהל הקדוש הזה שמחה וברכה, הצלחה בישועה, סייעתא דשמיא גדולה מאוד בעזרת השם. יש לנו בדעת שלנו עוד כמה מהלכים גדולים בשוב הישראל, לגדל, להרחיב, לחזק. יש לנו צער גדול שלא היינו השנה במערת המכפלה כמו כל שנה, מישהו מבני ביתנו היה בבית חולים, לא יכלנו להיות. יש לנו צער שבערב פסח לא חילקנו היין והמצות, גם מישהו מבני ביתנו לא הרגיש טוב, לא יכלנו להיות. אבל כל רגע פה בישיבה זה רגע מרומם, רגע מרומם, רגע קדוש, רגע של שמחה, רגע של טוב. קדוש ברוך הוא בעזרת השם, יוסף השם עליכם ככם אלף פעמים, וברך אתכם כאשר דיבר לכם. ובעזרת השם נזכר כולנו לגאולה שלמה, לשמחה, לביאת משיח צדקנו. האבא היקר והאהוב, הקדוש ברוך הוא ייתן לו בעזרת השם בריאות איתנה, בריאות איתנה, בריאות איתנה. ורבי שלמה הצדיק, שהוא אור שלנו, הוא יותר מאח, יותר מחברותה, יותר מכל דבר. קדוש ברוך הוא בעזרת השם ירומם אותו, ישמח אותו. קודש קודשים, קודש קודשים, קודש קודשים. רבי מנחם הצדיק, הקדוש ברוך הוא ייתן לו שמחה, הצלחה, מסור, קדוש, טוב. השם ייתן לו בעזרת השם סייעתא דשמיא. רבי משה מאיר הצדיק, קדוש ברוך הוא ייתן לו בעזרת השם אור, טוב, וחכם עצום. קדוש ברוך הוא ישמור אותו ויברך אותו. האדם היקר והחביב לנו, שמוסר נפש ימים ולילות, שאין לו שני, רבי יוסי עמוס הצדיק, קדוש ברוך הוא ייתן לו שפע, ברכה, ושמחה, קדוש ברוך הוא ירומם אותו, ימלא משאלו טיבו לטובה, ייתן לו כל הטוב בעזרת השם. רבי יוסף אליטוב הצדיק, האהוב, החביב, אנחנו אוהבים אותו כשארנו בשרנו. קדוש ברוך הוא ייתן לו שפע, שמחה, הצלחה, וברכה וסייעתא דשמיא גדולה, כאשר לפני יסכים ויצליח. רבי צחי אבו הצדיק, אהוב עליי, חביב עליי. אנחנו מכירים צחי אבו 30 שנה, 30 שנה של אהבה, 30 שנה של מסירות. עכשיו, הלך והלך, תעלה ותצליח בעזרת השם. אתה השליח שלנו במה שאמרנו לך, תלך, תקדש שם שמיים, תחזק שם שמיים. קדוש ברוך הוא ייתן לך בעזרת השם הצלחה, ברכה, שמחה, מזל. וישועה ורבי יהודה אבידן יהיה בעזרת השם סייעתא דשמיא גדולה בעזרת השם, ואור ונחת וכל הטוב, ונזכה בעזרת השם כולנו לשפע גדול, לסייעתא דשמיא גדולה. רבי דוד גולדפר הצדיק, הקדוש ברוך הוא ישמור אותך, יחזק אותך, אנחנו אוהבים אתכם צדיק, אהבה גדולה. הקדוש ברוך הוא ימלא משאלות ממך לטובה. אילן בן דור הצדיק, אהוב, חביב, שמיתן לך נחת, שמחה, ברכה, הצלחה. גבי אדרי, אהוב עליי, אהבה מרובה. קדוש ברוך הוא ישמור אותך, יחזק אותך, מעלה מעלה בעזרת השם. ידיד נפש שלי, שאני אוהב אותו אהבה מרובה ביותר. ידיד נפש, אהוב עליי, אהבה מרובה ביותר. יראה השם, טוב, אדם עם מסירות נפש עצומה. רבי נוחי הצדיק, כמה מעלות טובות יש לך, כמה דרגות טובות יש לך, כמה אהבת ישראל יש לך. אתה אהוב עלינו, חביב עלינו, חביב עלינו חביבות גדולה. קדוש ברוך הוא ייתן לך בעזרת השם שמחה, הצלחה, ברכה. כל כן יוצר עלייך לא יצלח, לכל לשון תרשי, זאת נחלת עבדי השם. צריכים להיות חזקים, החיים זה מסע גדול. הציפור אף, יום עולה, יום יורד, צריך להיות חזקים וללכת בכל הכוח, ללכת בכל הכוח, ורק טוב בסוף, אך טוב לישראל, אך טוב לישראל בסוף, הדברים הם רק טובים מאוד. קדוש ברוך הוא ייתן לך יורם צדיק, רבי יורם מרציאנו, תצליח צדיק, רבי ניסים צדיק, תצליח, רבי אדוארדו תמיד תהיה כתר ואור שלנו, רבי אדוארדו בשביל הרבנית הוא כמו אבא. קדוש ברוך הוא ייתן לאדוארדו שמחה וברכה. אין אדם עם מסירות נפש וצדקות ואהבת השם כמו אדוארדו איינשטיין. אנחנו אומרים בדור הזה, מי שרוצה ללכת לצדיק לקבל ברכה זה אדוארדו איינשטיין. האמונת חכמים שיש לו והצדקות שיש לו
והמצוות שיש בו, והמעשים טובים שיש בו, הוא יחיד בדורו. קדוש ברוך הוא ייתן לאדוארדו הצלחה, ברכה, שמחה. אהבת השם שיש לו, צריך ללמוד ממנו מה זה אהבת השם. צריך ללמוד ממנו מה זה אהבת השם. מה זה מסירות, מה זה אהבת השם. קדוש ברוך הוא ייתן לכם, רבי אדוארדו, כל מה שיש לנו בלב עליכם. אתם יודעים, הקשר הנפשי שיש בינינו זה קשר של 8 שנים, קשר של מים רבים לא יוכלו לכבות את האהבה ונרות לא ישטפוה. אנחנו רואים את זה ויש לנו דמעות בעיניים. השם ישמח אותך, אדוארדו. ותמיד תהיה אח טוב לישראל, מעלה מעלה בעזרת השם.
Yeah.
Shalash
Don't die, don't die.
Ey, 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 ey
אשריכם, או הרבי באשריכם, שורי באשריכם. ואוי מר, ואוי מר,